לדעתי הבעיה לא באנשים שהם כופרים וחוטאים, הבעיה זה אם יש דין צדק, למה באמת הצדיק לפעמים רע לו והרשע טוב לו, ולא הרבה, לא מעט מקרים קיימים שאנשים שהם יראי שמיים וצדיקים וטובים הם נוכלים, הם אלו שנוכלים, ואנשים אחרים שהם לגלגים להם אלו שלא קורה להם שום דבר. עכשיו, עצם זה, עצם דבר כזה שקורה, גם אם בן אדם רוצה לחזור בתשובה או חושב על חזרה בתשובה, אומר לעצמו, הנה, תראה את פלוני אלמוני, ירא שמיים, מתפלל, הולך לבית כנסת, עושה כל מה שאתה צריך, כל המצווה עליו, ופתאום נפלה עליו מחלה כזו או אחרת, והוא שאוכל טריפה ונבלה, הוא עושה כל מה שלא צריך לעשות, חי בחיי עושר עם כסף, עם ממון, ואלוהים, הקדוש ברוך הוא, זורק לו עוד יותר. עוד יותר, ככל שכופר, ככה נותן לו עוד יותר. אני לא יודע אם הוא נותן לו. אבל עובדה, אם אנחנו מודדים את זה בכסף או בעושר עצמי, נותן לו עוד יותר. שאלה יפה. אם זה הסיבה שההוא לא חוזר בתשובה, נגיד לו כך, אתה רואה אחד לא עובד בכלל, יש לו ים כסף, ואתה רואה אחד עובד יומם ולילה שתי משמרות ובקושי גומר את החודש. אחרי שראינו דבר כזה, מה לעשות? ללכת לעבודה או לא לעבוד? לעבוד. מה אתה אומר? לעבוד. למה לעבוד? אבל אני רואה בן אדם לא עובד, יש לו ים כסף, וזה שעובד, אין לו כסף. אולי בגלל שהוא עובד אין לו כסף, אם לא יעבוד, מן הסתם כמו הוא, יהיה לו כסף. מה זה מאיפה? והוא מאיפה? מה שירושה, משהו. אתה מתחיל להבין. אולי נפלה לו ירושה, אולי הוא עשיר בממון עצמי, אולי הוא רוויח בפייס. אתה כבר מתחיל לתרץ, אתה מבין שזה לא הגיוני. משהו פה לא סטנדרטי, נכון? כי אתה מבין, עובדים, מקבלים כסף. לא עובדים, אין כסף. אז איך יכול להיות? עושים מצוות, מקבלים עונש. עושים עבירות, מקבלים שכר. איך זה יכול להיות? סימן שמשהו לא סטנדרטי אצל אלה שהם עושים עבירות ויש להם כסף. משהו פה לא סטנדרטי. אולי יש להם כבר ירושה. איזה ירושה? שהקדוש ברוך הוא פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים, על שלשים ועל רבעים לשונאי, כבר פוקד להם את העוון של אבות אבותם, גם כן ירושה. מה אני מתכוון? כל זה מדובר כמובן לשונאי, כמו שמסיים הפסוק. רשעים בעולם הזה מקבלים כל שכרם בעולם הזה על מיעוט מצוות שעשו בחייהם. כי הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר שום בריאה. אפילו היטלר, אם אמר פעם אחת ליהודי דנקישה, מגיע לו שכר. כי אפילו על מילה טובה, על שיחה נאה, הקדוש ברוך הוא משלם שכר. נבוכדנצר, שהיה רשע גדול והחריב את בית המקדש והרג יהודים והכל, בזכות שלוש פסיעות שפסע לכבוד השם יתברך, שלושה מבניו שלטו בכיפת העולם. רשעים מקבלים כל שכרם בעולם הזה. וכל עונשם
לעולם הבא. אני אשאל אותך שאלה. אני נותן לך מיליון דולר לשבוע. ואחרי זה אני לוקח את זה בחזרה. זה שכר או עונש? עונש. עונש. נותנים לרשע 70 שנה, לא שבוע, 70 שנה אפילו, מיליוני דולרים שכר. בסוף לוקחים לו את זה, נכון? הוא הולך מפה תפרן. אבל לאן הוא הולך? לקבל את העונש. אבל זה הוא לא יודע. לא צריך, זה עוד יותר עונש. אם היה יודע, היה חוזר בתשובה, ואז היה בורח מהעונש, והיה מרוויח גם את הכסף, וגם את העולם הבא. לפעמים יש עונש, זה עונש קשה, זה הכי קשה, אין עונש יותר קשה. אומר הרמב״ם, שרשעים גדולים מונעים מהם את התשובה. כמו פרעו, שפרעו הרשע, הקדוש ברוך הוא כתוב בו, הכביד את לב פרעו. חזר בתשובה. מי? פרעו? נכון. אצל נינווה. בנינווה, נכון. ואחרי זה, נחרבה נינווה והוא. עכשיו, זאת אומרת, שאדם, שהוא רשע גדול גדול, כן? אז בסופו של דבר, הוא מעניש את עצמו בזה שימנעו ממנו את אור התשובה. וכתוב, כל המחתית הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. ויש עוד כל מיני גדרים, אבל לא ניכנס. זה דוגמה. עכשיו צדיק, שיהיה הכי גדול, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. חטא זה שגגה. בשגגה אדם יכול לטעות, אבל גם שגגה זה חטא. זה צריך ניקוי. אז הוא מקבל איסורים. ולפעמים אפילו הוא עושה את כל המצוות, אבל במצווה אחת היה לו חטא. זאת אומרת, לא הייתה בשלמות. חטא זה גם מלשון חסרון. לא הייתה בשלמות. גם על זה צריך לקבל בדרגה שלו עונש. בהצטבר כל הדברים, יקרה שתקופה מסוימת צדיק יצטרך לקבל עונש. איסורים, איסורים ממרקים. ולמה הוא לא עושה תשובה הצדיק? הוא עושה כל לילה עושה תשובה. יש דברים שהוא לא עלה בדעתו שהוא נכשל בהם אפילו. על מה יעשה תשובה? על דבר שהוא לא יודע. זאת אומרת שאדם צריך להבין, צדיקים מקבלים עונשם פה וכל שכרם שם. דע מתן שכרן של הצדיקים לעתיד לבוא. כשאנחנו מקיימים מצוות, אנחנו לא מקבלים שכר על כל מצווה במקום, נכון? למה אנחנו עושים? כי אנחנו יודעים ומאמינים שיש שכר לעולם הבא. אז אנחנו אוספים ואוספים ואוספים וצוברים וצוברים וצוברים. יום אחד אנחנו יודעים ובטוחים שנצא מכאן ונקבל את השכר המלא. אז עדיף לקבל עונש, תקופת מה בחיים, כניקיון, בשביל לצאת לנצח נצחים. עם שכר אינסופי, מאשר לחיות תקופה קצרה ומוגבלת עם שכר זמני וחולף אף על פי שהוא גדול ועונש אינסופי. זה אמר דוד המלך עליו השלום בפסוק אחד. איש בער לא ידע, מוכסיל לא יבין את זאת, איך זה בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. הוא עונה, להישמדם עדי עד. כיוון שהם נשמדים עדי עד, זו הסיבה. לכן אומר, אל תתחר במרעים, ואל תקנה בעושי עבלה. אחריתם מר כלענה. זאת אומרת, מה שאתה רואה רשעים מצליחים, אדרבה, אוכלים עולמם בחייהם, בלשון שלילית. זאת אומרת, הם אוכלים את מה שמגיע להם, אבל כאן.
אז זה התשובה לשאלה שלך בקצרה. יש על זה עריכות דברים בספרים, ואם תרצה תראה שם. יש עוד סיבות, לפעמים מעשירים רשע, בשביל בן שעתיד לצאת ממנו שיחזור בתשובה. לפעמים תהיה הצלחתו לאורך ימים, כיוון שהוא יפרנס אחרים שראויים לכך. וכן על זה יש הרבה חשבונות שמיים, למה כאלה יוצאים כביכול נזכרים.